קי"ט עמוד א', אחד הדברים שאנחנו צריכים לשנן, חזור ושנן לנו ולעצמנו מדי יום ביומו. אין אדם שומע לי ומפסיד, עוד לא נוצר בן אדם שהפסיד מלשמוע בקול השם. ובדפים האחרונים אנחנו רואים כמה אדם צריך להתאמץ למען השבת, כמה צריך להתענג, וכולנו בלב, כל אחד יודע כמה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על השבת. איך היינו מסתדרים בלי שבת? אני לא מצליח אפילו לדמיין איך היו נראים החיים שלנו בלי השבת, בלי היום מנוחה הזה, בלי היום ניתוק, בלי היום של עונג הזה. ויותר מכך, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תענגו את השבת, מצווה אותנו, והיום נראה מה השכר של מי ששומר על השבת. לכאורה אנחנו שמענגים את השבת, מוציאים כסף, משקיעים, מפסידים, לא עובדים, אנחנו מפסידים יום עבודה. אבל להפך, אין אדם שומע לי ומפסיד, אין מוצר כזה. כל בן אדם שמשקיע על השבת, השבת משלמת לו, והוא עוד הרבה יותר. כך נראה בעמוד שלנו, וראינו בעמודים הקודמים, ונראה גם היום, אין אדם שומע לי ומפסיד. אומרת הגמרא הקדושה, ואנחנו מתחילים למעלה בשורה העליונה, אמר רבא, אנחנו בעצם אוחזים אתמול, ראינו רשימה של המוראים שהשתבחו בכל מיני דברים שהם היו מקפידים בהם, אמר רבא, הוא ממשיך ואומר, נראה היום עוד שניים מתוך הרשימה, אמר רבא, תיתי לי, לחיית הצומה מרבנן לכמה ילדינה, שמגיע תלמיד חכם לפניי לדין, לא מזיג נא רישיה ביסדיה, כמה דלא מהפכינה בזכותו, אני לא מניח את ראשי על הקר בלילה, כל עוד ואני לא מהפך בזכותו לבדוק איך אני יכול לדאוג לו, איך אני יכול לזכות אותו בדין, מרוב שחשוב לי, כי תלמיד חכם אני כל כך אוהב אותו. אמר מרבה רבה שאני, עד כדי כך שפסיל לי לצומה מרבנן לדינה, אם אחד מהצדדים הוא תלמיד חכם, אני פוסל אותם לדין בגלל הנגיעות האישיות שלי. מה הייתה מדחביב עליי כגופיי, ואין אדם רואה חובה לעצמו. אני מרגיש ממש כמוני. כמו שאני לא רואה חובה לעצמי, אני לא רואה חובה גם לא. רבא בעצם אמר למעלה, אני מהפך בזכותו, אבל כמובן אני שם את הדברים על השולחן ופוסק ההלכה. מה אמר רבא שאומר, אני עד כדי כך אוהב אותו שאני חושש שאני לא יראה בשבילו חובה, ועל אף שיש חובה, היא לא תזדקר מול עיניי, ולכן אני פוסל אותו לחלוטין. מלבוא לפניי לדין. חוזרת הגמרא לעניין שבת ומספרת הגמרא, מביאה הגמרא הנהגות נפלאות של האמוראים. רב חנינא מעטף וקראיה פניה דמעה לשבתא, הוא היה מתעטף בבגדי שבת מכובדים בערב שבת, והיה אומר כך, אמר בואו ונצא לקראת שבת המלכה. רבי ינאי לביש מנה מעלה שבת, ואמר בואי קלה, בואי קלה, כאלה לשונות של חביבות הם היו אומרים על שבת המלכה. רבא בר אבונה מספר את הגמרא, איקלה לבי רבא בר נחמן, הביאו לו לאכול, קריבו לי תלצה ותחה, רקיקים שמשוחים בשמן, אוכל חשוב, אוכל מכובד. שאל אותם, אמר לו, מי אבי ידעתם דעתינה, אם הייתם יודעים שאני בא, שטרחתם עד כדי כך? אמרו לו, מה פתאום בדיוק הגעת ביום הבישולים והכנות לשבת? הכנו את זה לשבת, אמרו לי, וידיפת למינה, הכנו את זה לכבוד שבת קודש, הזדמנת, זכית גם כן לטעום, לקבל ככה מההכנות לשבת קודש, תואמי החיים זכו, אבל הכנו את זה לכבוד שבת המלכה. ממשיכה הגמרא בהנהגותיהם של התנאים והמוראים לכבוד שבת. רבי אבא זבן בתליסר אסתר פשיטה ביסרא מתליסר תבחה, הוא היה הולך וקונה ב-13 מטבעות חצאי דינר, מטבע חשוב, מ-13 קצבים. הוא היה מחפש איפה הכי טוב, והיה שולח למטבח, ומה שלמה הוא הצינוע דדשה, הוא היה מגיע עם השקית מהקצבייה, הוא אפילו לא היה נכנס הביתה מרוב לחץ, מרוב בהילות ללכת לקצבייה הבאה, אולי שם הוא ימצא משהו טוב יותר, היה מניח את זה על פתח הבית. ואמר לו, הוא היה אומר לטבחים שעובדים בביתו, אשור איה, אשור איה, הצלחה, תתחזקו ישר ידיכם, תחזקנה אצבעותיכם, תמשיכו להכין לכבוד שבת המלכה. כך מפרש רשי, יש לו פירוש אחר, שאולי הוא היה הולך ממקום למקום, ובעצם המזמין משלוחנים והטבחים היו מביאים לו את זה, אבל הפירוש השליט זה כפי שהסברנו, שהוא היה הולך ומסתובב, שם על פתח ביתו ומחזק את הטבחים. אנחנו רואים שגם הוא היה מתאמץ בעצמו וגם מחזק אחרים שהתאמצו לכבוד שבת המלכה. ספר את הגמרא, רבא באו אביאתי ותקתקה דשינה, על מושב, על קורסה משל אב, זה דבר יקר, אתה רואה שלא היה חסר לו כסף, הוא יכל לזכור משרתים שיעשו לו הכל, יתקתקו לו את השבת, ובכל אופן הוא מושיף נורה, הוא היה מלבה את האש, מנפח את האש, הוא בעצמו היה עושה את זה לכבוד שבת המלכה. רב ענן לביש גונדה, הוא לא היה יושב, הוא לא היה מראה בעצמו השירות, להפך, הוא לבש סינה בגדי עבודה, אמר היום אני לא כלום, היום אני מתעסק רק בענייני השבת, נמצא במטבח, מתלכלך, תורח, הכל. תנא דבי רבי ישמעאל, למה הוא באמת החליף בגדים? תנא דבי רבי ישמעאל, כבר ראינו איזה בגדים שבישל בהם קדרה לרבו, אל ימזוג בהם כוס לרבו, כפי שראינו לגבי הדשן בבית המקדש, כשאתה מוציא את הדשן ומתלכלך, שלא יהיה באותם בגדים שאתה משרת לפני הקדוש ברוך הוא. לכן גם כאן הוא אל לובש בגדים מיוחדים, ומתלכלך תוך כדי הכנת המאכלים, תורח לכבוד שבת המלכה. רב ספרא עצמו מחיך רישא, הוא היה חורך את השערות שבראש הבהמה כדי שיהיה מוכן לאכילה לכבוד שבת. רב המלאך שיבוטה, הוא היה מולח את הדג. רב הונא מדליק שרגי, הוא היה מדליק נרות לכבוד שבת, כמובן חוץ מאשתו שהייתה מדליקה כמנהג כל נשות ישראל, הוא עצמו היה מרבה בנרות כפי שרואים במקומות אחרים, והיה מדליק נרות לכבוד שבת.
רב פאפה גדיל פתילתא, הוא היה מכין את הפתילות לכבוד שבת. רב חיסדא פרין סילקו, היה חותך את הסלק, את התרד, היה חותך מכין סלטים לכבוד שבת המלכה. רבא ורב יוסף מצל חצי, והיו מבקעים עצים כדי שיהיו מוכנים לצורך הכנה והסקה לשבת. רב זרע מצד את סטוטה, הוא היה מצית את האש. גם כן אנחנו רואים פה את כל התנאים והמוראים שהיו תורכים בעצמם ולא על ידי שליח לכבוד שבת. רב נחמן בר יצחק מספר את הגמרא, מחטף בעין מחטף ונפיק, הוא היה לוקח לבד את כל השקיות של הקניות, מכניס אותם הביתה בלי לתת לאף אחד לעזור לו, והיה אומר כך, אילו מקלעים לי, היו נקלעים לי לביקור. רב אבי ורב אסי שהם כל כך חשובים, מי לא מחטיף לקמאו, האם לא אני הייתי מתאמץ בעצמי לכבודם? ברור שכן, ואם כן גם לשבת המלכה, על אחת כמה וכמה שאני בעצמי אתרח. ואיקא דאמרי, רב אמי ורב אסי עצמם, שמקודם נתנו אותם כדוגמה לאנשים חשובים, הם עצמם מקצבי ואיילי מקצבי ונפקי. ואמרי, אילו יקלה לנו רבי יוחנן, היה מגיע לנו אדם חשוב כמו רבי יוחנן, בלי לא מקצפין אל קמי, ברור שהיינו עושים את זה בעצמנו, בטח שלכבוד שבת המלכה. מספר את הגמרא סיפור מוכר, אבל מדהים, בשכר המענגת שבת המלכה. יוסף מוקיר שבי, יוסף מוקיר השבת, כך כולם קראו לו, הוא היה ידוע שם באותו מקום, שהוא על שבת לא מתפשר, הדברים הכי טובים עולים על שולחנו. אבא היה אינוכי בשבבותה, היה אדם גוי שגר בשכנותו, היה עשיר גדול, דאבי לפי שנכסי טוב, היה לו נכסים בלי עין הרע. אמרו לי קלדאי, אמרו לו החוזים בכוכבים לאותו גוי, כולה נכסה יוסיף מו קרשם יאכל, הוא הולך לרשת את כל נכסיך. הוא כל כך חשש, הוא אמר, מה אני אעשה, אני מהיום ילך עם כל נכסי צמוד אליי. אזל, זמנינו לכולה נכסי, בחר את כל הנכסים, זמן במרגנית, הקנה מרגלית, עוד ומסיאן, שם את המרגלית, תפר אותה בתוך המקבעת שלו, ואמר, ככה אני הולך עם זה צמוד, אין לו איך להשתלט על זה. מספר את הגמרא, בעד ידי כאבר מברה, הוא עבר במעבורת, בנהר, אפריך הזיקה, הגיע רוח, הפריחה את כובעו מעל ראשו, והוא נפל לתוך הנהר. שד יממיה, בא לכברה, הגיע דג בלת המרגלית, וזהו נעלם. לאחר זמן עברה שם ספינה דייגים, עסקו, הדגו את אותו דג, היתו הפני דמעה לשבתא, נכנסו עם זה לעיר, עם המרכולת, בעצם עם הסחורה, מאוחר ממש בערב שבת, וכבר לא היה מי שיקנה מהם את אותו דג. אמרו, הם אמרו לעצמם, מן זווין כי אשתה, מי יקנה? כולם כבר בדרך לבית כנסת, כולם כבר מוכן להם הדגים לשבת, מה יהיה עם זה? הם ביררו שם בעיר, אמרי להו, אמרו להם, זילו המתיאו לגבי יוסף מוקיר שבא. יוסף מוקיר שבת, הוא לא יוותר, גם יש לו דגים, הכל מוכן, הוא יקנה את זה ממכם. באמת הלכו אליו, דרגיל דזווין, הוא רגיל לקנות גם אחרי שיש לו. המתיאו ניהלי, זווני קנה אותו, כשהוא הכין אותו לשבת קרי, הוא חתך את הדג, אשכח במרגנית, מצא בתוכו את אותו יעלום של שכנו. תראו מה זה, גם התקיימו דברי הקלדאי, אותם חוזים בכוכבים, וגם יותר מכך, בלי ידיעתו, אותו שכן היה משלוחן בעצם, הוא דאג שהכל יגיע ארוז לביתו של יוסף במקום שהוא ייאלץ לרשת, לקנות בכל מיני דרכים. כאן זה הדרך הפשוטה, הקלה ביותר, משלוח עד הבית. אשגר במרגלית, המצא את המרגלית, זבני בתלי סרילתא דדינרא דדאווה, במחיר 13 עליות, 13 בעצם חדרים מלאים בדינרי זהב, סכום עתק. רשי אומר 13 זה מספר של גוזמה, מתי שמוזכר בשס 13, דה לך מתכוונים להגיד לך המון להגזים, אבל זה לא המספר באמת האמיתי. קנה לגבי מה שראינו למעלה, שרב אבא, רב אבא הלך ל-13 קצביות, אומר זה לאו דווקא, העיקר שהוא הלך להרבה מקומות וביקש וחיפש לכבוד שבת. מפרשים אחרים אומרים דווקא 13, יש כאן גם רמז, י"ג מידות של רחמים חלק אומרים, יש כאן גם בר מצווה זה בגיל 13, 13 גימטריה 1, בקיצור מספר שקשור לקדושה, מעניין מאוד. פגע ביהו סבא, פגש את יוסף מוקיר שבת, אמר, מנדיאזיף שבתא, פרי שבתא, אדם שלווה לכבוד שבת, השבת לא נשארת חייבת לו, מחזירה לו עם ריבית דריבית ובכפל כפליים. ממשיכה הגמרא, באה מיני רבי מרבי ישמעאל ורבי יוסי, עשירים שבארץ ישראל, במה הם זוכים, איזה מצווה הם עושים שהם זוכים לעשירות כל כך גדולה? אמר לו, בשביל שמעשרים, זה שמעשים את התבואה בארץ ישראל, העשר זה דאורייטה, זה שהם מעשים את התבואה, לכן הם זוכים לאשרות שנאמר, עשר תלמד מכך, דורשת הגמרא ואומרת, עשר בשביל שתתאשר. שאל אותו שבבבל במה הם זוכים, שם הרי תרומות ומעשרות הם לא דאורייטה, ואם כן, מה הזכות הגדולה שבזכותה הם זוכים לאשרות? אמר לו פשוט מאוד בשביל שמכבדים את התורה, יש שם תלמידי חכמים, הם מחזיקים אותם, הם מכבדים אותם ובזכות כך. ושאר הארצות שאל אותו, שם גם אין תלמידי חכמים מצויים. אמר לו, אתה יודע במה הם זוכים? אמר לו, בשביל שמכבדים את השבת. ומביא ראיה, מספר את הגמרא סיפור על בעל הבית שהיה מכבד את השבת בחוץ לארץ. ואמר אבכי אבא רבא, פעם אחת נתארחתי אצל בעל הבית בלודקיה, והביאו לפניו בשעת האוכל שולחן של זהב, מסוי 16 בני אדם, ו-16 שלשלאות של כסף קבועות בו כדי שיוכלו אותם עבדים שמכניסים את השולחן לאחוז בו ולהכניסו, וקערות וכוסות וכיתוניות וצלוחיות קבועות בו, ועליו כל מיני מאכל וכל מיני מגדים ובשמים. כשמניחים אותו אומרים להשם הארץ ומלואה,
משבחים את הקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא נתן. כשמסלקין אותו אומרים, השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם, והוא נתן לנו ליהנות. הוא היה עשיר מופלג, ואומר, הוא מספר רב חייא בר אבא, אמרתי לו, בני, במה זכית לכך? איך הגעת לעשירות המופלגת הזו? אמר לי, קצב הייתי, ומכל בהמה שהייתה נאה, אמרתי, זאת תהיה לשבת, תמיד הייתי דואג לעונג שבת, שומר את החתיכות המשובחות לשבת. אמרתי לו, אשריך שזכית אי אז כשהיית קצב לשמור את הנתחים המכובדים לשבת, וברוך המקום שזכה לכך עכשיו בעשירות הגדולה הזו, ואם כן אנו רואים שבלודקיה, בשאר ארצות, זכו לעשירות מפני שכיבדו את השבת. מספר את הגמרא, אמר לו, קיסר לרבי יהושע בן חנניה, מפני מה תבשיל של שבת ריחו נודף, בוא תספר לי, תן לי את הטיפים מאחורי הקלעים, מה אתם שמים במאכלי השבת? אמר לו, תבלין אחד יש לנו בשבת שמו, שאנו מטילים לתוכו וריחו נודף, זה מה שמשביח את המאכלים, התבלין שנקרא שבת. אמר לו, תן לנו אמנו, בבקשה, תן לגנזים שלי של הקיסר, גם כן שיהיה את אותו תבלין. אמר לו, ממש לא, זה משהו רוחני, משהו עליון, אי אפשר להבין את זה. אמר לו, כל המשמר את השבת מועילו, שאינו משמר את השבת אינו מועילו, לא יועיל לך התבלין ששמו שבת. דבר הזה, הגמרא הזאת, אנחנו רואים את זה בחוש מדי שבת בשבתו. כל אחד יודע, למאכלים של שבת יש טעם מיוחד. בלי קשר לאיך תכין אותם, תאכל את אותו דבר בשאר ימות השבוע. לא ראיתי את זה כתוב בשום מקום, אני פשוט אומר את זה מהיכרות אישית. לא דומה, לא כמעט, ברור של השבת יש טעם מיוחד. אמר לי, יש גלות על הרב אמנון, מה הייתי כתיב? כתוב בפסוק, וקראת על השבת עונג ולקדוש השם מכובד. מה מתכוון הפסוק לכתוב, זאת אומרת, להוסיף ולומר, לקדוש השם מכובד. אמר לי, זה לא הולך על שבת, זה הולך על יום שאין אפשרות לענג אותו באכילה ושתייה, ואני אומר, תכבד אותו בדברים אחרים. אמר לי, זה הולך על יום הכיפורים שאין בו לא אכילה ולא שתייה, אמרה תורה, כבדהו בכסות נקייה. ממשיך הפסוק אחרי לקדוש השם מכובד, ובעצם חוזרים לדבר על שבת, וכיבדתו מעשות דרכיך. מה יש וכיבדתו? רב אמר להקדים את שעת הסעודה, שמואל אמר לאחר. הרעיון הוא כפי שנראה שלא יהיה באותו זמן. אמרו לבני רב פאפה בר אבא לרב פאפה, כגון הנד, אשכיח לן ביסרא וחמרא כל יומא. אנחנו כל יום אוכלים מאכלים משובחים, בשר ויין, ומה נשניה, מה נשדרג בשבת? אמר לו, רגילותא להקדומי, אחרוה היא רגיליתו לאחרוה הקדמוה. יש גם עניין של לאחר שאדם יהיה רעב לכבוד שבת, וגם עניין להקדים להראות, הנה אני מזדרז ואוכל את סעודת שבת, לכן תשנו מהרגלכם, ובכך יוכח שאתם מקפידים על כבוד השבת. מביאה הגמרא מעשה ממנו נראה את החשיבות של סעודת שבת אפילו על חשבון לימוד. לא ללמוד על חשבון הזמן של סעודת שבת, כמובן, לא להתבטל ולא להגיד אני לא לומד בשבת כלום כי אני עסוק באכילה ושתייה, ברור שלא. אבל סעודת שבת יש לה זמן חשוב משל עצמו. רב ששת מספר את הגמרא, הוא היה עיוור, הוא לא יכל לדעת מה השעה, מתי אמורים לאכול סעודת שבת, ולכן בקיתא, בקיץ, מוטיב לו לרבנן איכא דמתיא שימשא, היה מחושב מקום מסוים שיגיע השמש בזמן שצריך ללכת לסעודה, ואז יהיה חם לתלמידי החכמים, הם יקומו וילכו, ילכו לאכול סעודת שבת. בסדווה, בחורף, מוטיב לו לרבנן איכא דמתיא טולא, איפה שבזמן הזה דווקא יגיע הצל, יהיה להם קר והם ילכו לסעודת שבת. למה? כי איכא דלקימו איה, שיקומו ישר, שילכו במהירות לביתם לסעוד את סעודת שבת. רב זירא גם כן באותו רעיון, מהדר הזוזה זוזה דרבנן, הוא היה פוגש קבוצות, זוגות חכמים, שהיו עומדים ומדברים בדברי תורה, הוא היה מפריד אותם ושולח אותם לבתים. אמר לו, במטותא מיניכו, שימו לב להתנסחות, לא תחללו, אל תחללו את השבת, יש עניין מיוחד לבטל, לענג את השבת, אל תבטלו את זה, כמובן זה לא חילול שבת, אבל בכל אופן, יהיה זמן אחרי זה ללמוד, עכשיו הזמן לסעודת שבת, כאן אנו רואים את חשיבותה, את היקר של סעודת שבת. בהצלחה רבה ולהתראות מחר.